אני אומר לך, לעיתון שלך, ולכל מי שירח בכבוד רב את אנשי אחים לנשק, אסור לדבר בנושא. זה לא what about על הנושא, אני מדבר על הנושא. לכם אסור. לכם אסור, זה הכל. אני לא מוכן בשום פנים ואופן שאותם אנשים שעבר להם ליד האוזן כאן, פשוט החליק להם קריאות בוטות לסרבנות, לפגיעה בביטחונה של מדינת ישראל, בגלל המיב... לא, אין בעיה. אני מבין... לא, חברים, אני לא אתן לזה לקרות. אני לא אתן לזה לקרות. אבל זה לא ייתכן שאני לא מצליח לסיים משפט. אבל אתה חוזר על תשובתך. אני לא מצליח לסיים משפט אחד. אני לא מצליח לסיים משפט אחד. נועה, אני אפנה אלייך ישירות, כי אולי זה לא ברור. אם בעיתון שלך, בהארץ, קיבלו במה אנשים שקוראים לסרבנות, כי מדינת ישראל לא מתנהלת כמו שהם רוצים, את האחרונה שיכולה לדבר על הרב יוסף, זה הכל. זה מה שאני אומר. אני לא אומר, אני לא אומר, אני לא אומר שום דבר אחר. מאחר והמשפט הוא ארוך מדי וקשה לכם לקלוט, עיתון הארץ, אם הוא יגנה את מה שהרב יוסף אמר, הם צריכים להתבייש בהם על החוצפה שלהם. לי מותר לדבר, לאמיר מותר לדבר, יש הרבה מאוד אנשים אחרים שמותר להם לדבר. מי שעודד סרבנות, שלא יעיז לדבר, זה הכל. זה כל מה שאמרתי.